אז הכל התנצלות, חוג 4 דקות. אני יודע שהעדה שלנו די קנים. אין זוזה ימינה ושמאלה. אני מבקש לעצור משהו, תשאירו שם איתו ניסי, ככה תכבדו אותי. אנחנו נמצאים חול המועד פסח. לא ניתנו ימים טובים לישראל, אלא כדי שיעסקו בהם בתורה. אני אומר לכם, אי אפשר לתאר את העוצמה של הציבור, ההתפעלות, בעיקר מהאנשים שעמלים לפרנסתם, והם במועד בתי כנסת מלאים מפה לפה. אני אומר לכם, בכל הארץ, כל יום כמה ערים, ממש ממקום למקום. וזה המבחן של האדם העובד. כל השנה הוא מצליח לשעה, שעה וחצי, כל אחד כזה שם הטוב עליו. אבל מגיע החג, זה המבחן שלו, אבל בחג אתה לא עובד, אז למה לא נותן כמה שעות? אז תגיד לי שאת כוח לרב אפרים, אפרים שככה מזכה את הרבים. אנחנו נעסוק כמה פרטים בדיני יום טוב, מה שהספיק הזמן, וגם ניגע אולי באכילת חמץ בשבת הקרובה, מוצאי שביעי של פסח, מה שהספיק הזמן. המתי השיעור? כמה שעה? הרב ב-10 באשקלון. הנה אתו, כן. 5 דקות יפה, לא? 7 דקות נסיעה. 5 ל-10. הוא אחר פה 5 דקות. שם זה שיעור ראשון שם? כן. אז גם שם שעוד אחר. שם גם מרוקד תביד מאחרים. סוף סוף, יש פה כמה שיתרו חייך. כידוע, הפסוק אומר, אך אשר יעשה לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. אוכל נפש מותר ביום טוב. יום טוב וחול המועד הם שני תיקים, שהם מבחינת כמעט מת מצווה. מדוע? כל חג מגיע, עוסקים בהלכות של החג. מגיע סוכות, אומרים סוכה, דלת מינים, פסח, מצות, חמץ, כלים, מדלקים על יום טוב וחול המועד. עם כמה הלכות יש עם תוך חול המועד? יש ספר אהבת חסד של החפץ חיים על הראשון. סוף הספר תפתחו, יש הנהגות מהקדוש הרב וולינר. אני מזכיר את זה מאוד פעם. הנהגות מעניינות שהחפץ חיים בחר להביא אותן בספרו. הנהגה שהוא כותב כאן, דע לך, אם לא למדת הלכות שבת, יום טוב ומועד, אתה לא יכול להזיז את הידיים שלך בכלל. כי לא מן הנמנע שבכל תזוזה תעבור על איזה חילוק של התוכן. אמר לי בשיעור מישהו, אז נקשור את הידיים. אמרתי לו, גם נקשור אסור בשבת. חייב ללמוד עוד. מי שלא לומד, לא יודע מה לעשות. אני אמרתי פעם, בבאר שבע, החכם הכי גדול זה שלא לומד. אחרי שבועיים בקשר ליהודי אחד מבוגר, אומר, אני מחפש אותך, באת בו חד פעמי, זרקת פצצה וברחת. אני שבועיים הראש לי תפוס, מה התכוונת, שלא לימד? אמרתי לו, מי שלא לומד, הוא חושב שהוא יודע הכל. זה שלומד, כמה שתלמד יותר, נו לכם, הביטחון העצמי שלך בהלכה, הנה הרבנים פה יעידו, כמה שאתה לומד יותר, אתה יותר ביטחון עצמי בהלכה שלך יורד, תאמינו לי. אני היום מפחד לענות לאנשים שאלה שאני לא מונח בה, כמו כשמש, מפחד. כי הדוגמאות שאנחנו פוגשים בהלכה, אתה לפעמים, מה, לפה הגיעו הפוסקים, תכף דוגמה קטנה. זו דוגמה שאני משתמש בה, הבאתי אותה בקירו של רב חלק א'. תגידו לי אתם, כל אחד ואחד שלו, מקבל טלפון, מאיזה גיסה, מסורתית, גר בעפולה. מה שמך? יוסף. יוסף, אתה הרב שלנו, אומרת לך. תגיד לי, אני ובעלי מתווכחים בשבוע. מה הוויכוח ביניכם? אתה כבר חושב על ענייני קורבן פסח. אני מתווכחת עם בעלי, האם מוצאי שבת להכניס את הכלים של שבת לארון קודם, ואחרי זה להוציא את הכלים של יום חול, והוא אומר הפוך. מה אתה עושה להם? אני לא מכניס, לא מוציא,
הפוסקים האלו, שואלים אותנו פעם בשירה איזה רע, ואוהבים לשאול אותו שאלות בינינו, אמרנו למה. הוא לא ידע לענות מסכן. אבל כמה ויכוח ביניכם, 7 שקל, קח את הכסף את שלו. לא לכם, פשוט שרגה מהיר מדייקת דיוקים בראשונים, מה לעשות קודם? מה נשאר? לדוגמה קיצונית, שהמוח של בן אנוש מבין, בונה, תורת ההלכה זה מים עמוקים של האמצעים. חובה, רבותיי, לימוד ההלכה ולהשקיע בדבר. והדבר החשוב ביותר, כל השנה לומדים. אבל יש אדם לפעמים הצער אומר לו, נו, אתה כבר 10 שנים לומד, לומד. אתה לא שואל את מה שאתה לומד, איפה הברכה בלימוד שלך? שם כוח. לא מוכר לי. אה? לא מוכר. אני מאשכנון. לא, אשכנון. אין שום כאן. זה בולט. זה עוד בעיה. תודה רבה. אדרו לכם, עצה תורה כמה שמעלה. מי שרוצה להצליח ולראות ברכה בלימוד שלו, בדף היומי, בשיעור בהלכה שאתה הולך, אל תתביישו. מתחילה זה די מצחיק. אתם רואים את החכם הזה פה. מה שמו? אשר. רבי אשר. כזה ראה וקדש. הייתם מה עושה? הוא קנה לך חרים. אתה רוצה להצליח? אמרתי זה בכל מקומות. רבים, לא רבים רבים, רבים אבל שמרו, אומרים, תשמע, תבורך שצד את זה. תשאלו את הבחורי ישיבות הצעירים. בחור הישיבה נעלם לו העת, מבחינתו כאילו קם בבוקר בלי בגדים. לא הגזמתי. אי אפשר, נכון? שאלת בחורי ישיבות. נכון או לא? בלי עת לסכם את השיעור, אתה יכול לתפקד בישיבה? אין מצב. לקחת לו את החמצה שלו. ככה רבי עובדיה היה לו כותב, נעלם לו העת. היה יושב בבוקר, פוקע, קופסה, 10 עטים, בלילה ושתיים בלילה מוספים אותם בין הספרים כדי להכין אותם לבוקר. חבל על הזמן, הכל כאן מאבד העת. למה אתם, הציבור הבעלי בתים, הולכים לשיעורים, למה לא מסכמים? אני סיפרתי, לא יודע אם שמעתם בתקשורת או לא, לפני כמה שנים, לא עליכם, לא עליהם, לא עוד פעם מצרה, הגעתי לשיעור, הזמינו אותי לשיעור בשיקגו. יודעים איפה זה? שמה. לא, שיקור דלת בבאר שבע. הגעתי לשם לשיעור, זה סדרת שיעורים בלכות שבת, אני מספר את זה בכל מקום, תראו מה זה העוצמה של יהודי בעל בית רציני לחיים. הוא לא גאון. הגעתי לשיעור, ארונות הרבים, עבר שם איזה בנדיט אחד, אחרי זה בבולשת, אמרו לי, זה לא רחוב שיש בו גנבים, זה רחוב שכולו גנבים. עכשיו, יש להם גנבים האלו, יש להם איזה משהו בעיה, אני משיכה לידיעות של דלתות, קודם כל נעשה לפתוח. ניגש לאוטו שלי, פתח את האוטו, נפתח, נכנס, ראה תיק, שמן, המחשב שלי שם, והגיבוי של המחשב, שם, כמו שמעת חלק ב', כולו היה שם קומפלט. והקלטות, העבודה שאני אומר לכם, עבודת פרך. אתם לא יודעים מה מדובר. לקח את התיק, הכל בווידאו. לא ידעתי שיש וידאו שם. קח את התיק, ואיפה הלך עם התיק? נכנס לשיעור אצלי. הגנב על השיעור. אבל שם עשיתי שיעור תורה. שיעור תורה. אני זה היה אדם עם תיק שלי. שיעור גמר הכל, יצא. ממתי עם הרב שם מדברים. בווידאו רואים, הוא יוצא בתיק. הלך לאיזה בנדיט אחד, מכר לו את זה, פרמטו את הכל, אני בא הביתה, מגיע אחרי שעה רבע, שעה וחצי הביתה, פותח את הפגש, אני אומר, מה זה, חלום מקיץ, אין תיק? אתם יודעים איזה צער זה? שלא תדעו מצרות. שלא תדעו מצרות. מה אני אעשה? מה אני אעשה? חתכו לי את החיים שלי. תראו, מה זה? מי שיבין את העומק מה מדובר פה, זה עבודה של שנים, ימים ולילות. אומר לכם, ימים ולילות. על המזל שאני ברדיו, אז הצלחתי קצת לעשות רעש, התחילו, אולי הם יעזרו. אמצע הלילה אמרתי לי, אשתי, אני רוצה להזמין אמבולנס את להדסה, לפני שאני מקווה לחתום לב. לא צוחק. התחיל לחצי בלב בחזה, הרגשתי עוד מעט הולך מן העולם פה, חלילה וחס. שלא תדעו מצב. קיצור, כשאתי למישהו זה, אמצע הלילה, הערתי אותו, ולי, מה? העיר את עמי, מה אם הוא אמר, התקשר אליי, אשר מברך אותו? אבחותה, אני עובר את כל המדינה, מחר, אל תדאג, רק הצחוק שהוא עשה. ובבדיחות שהוא עשה, התחלתי לצחוק. ובבוקר התחיל הבלגן, הביאו את המחשב. המחשב חזר, רב רוני הכהן, נכנס לתמונה, בקיצור. אבל פרמטו את הכל, הכל נמחק.
בימים האלו, לקח כמה ימים, מגישים בדלת. תיק חדש עם מחשב, פלוני מתעשייה אווירית, שלח לך אותו מתנה. נחמה פונטה. קצת נחמה, אמת? אני הייתי מוכן לשלם מחשב חדש, שחזרו את החומש, יקחו את המחשב גם. בסדר. מראים לי טלפון, אומר לי, תשמע טוב, תנוח דעתך. כל השיעורים בלכות שבת שאתה מוסר, כמו שבת חלק בית, בראשון לציון, במשך כמה שנים, הכל מסוכם אצלי בקלסרים, נשחזב את הספר מהכתבים שלי. וכך עשינו. אתם תופסים מה מדובר? חלק נכבד מהספר בזכותו. הוא המחבר. סבר מצווה בבני ברק, לפני פסח, הגעתי מאוחר אמנם, וסיפרתי את הסיפור באולם, אני שם בחור. תראות, זה אבי הבן. זה אדם שקם בבוקר, הולך לעבודה עד חמש, חוזר, שותה מרק, והולך ללמוד כמה שעות. מסכם, חוזר על הסיכום בשבת, חוזר, חוזר, דבר איתו בהלכה, היום נראה אותך. אני לא צוחק. הייתי בבת ים. שיעור, הוזמנתי חד פעמי, כמו פה. אני יושב בשיעור, יושב יודעים ככה, מולי, אחד משום. לא, נראה פועל, עובד. אני מתחיל לדבר, אני מתחיל, הוא ממשיך. אתה מכיר את זה שאני פסוקים? הם רוצים לחברו, עליו ושלום. חבר'ה זה הדרך. חבר'ה זה הדרך. אמרתי, אולי שמע את השיעור הזה, לך תדע. בסדר, נגמר השיעור, הלכתי. אחרי חודשיים עוד פעם, באתי איזה שיעור של בגלל טריפולטיים, הרב פדלון הזמין אותי. הגעתי, עוד פעם נראה אותו מולי. אמרתי, הפעם אני אבדוק אם הוא באמת שמע שיעור, או שהוא תלמיד חכם אמיתי. התחמתי, אתה שומע אותו מלמד. רבנו ירוחם, רבנו זה, רבנו. אמרתי, אני חותך נושא, אני עובר לחושב משפט, בוא נראה, נשחק בנושאים, נראה מי הוא. רבותיי, לא יאומן, מה שאתה מדבר יודע. זה בכלל מכבודו, אחרי השיעור, זה דבר איתך בארבע, עיניי אמרתי, רח. אני כן אתה. אחרי השיעור בא אליו, אחילה, אתה, מה מעשיך? אני חרד במפעל ברגים בחולו. כיבשו אותו. אמרתי לו, אתה לא בן חכם בתחמוסת? אני, לא, תדבר, נו, אתה, אני בא שתי שיעורים כותבו אותך, היית פה לפני חודשיים ולי כן. אתה שולט כל דבר, אני לא מרגיש בחוסר ביטחון. אני אגיד לך את האמת, אבל אני כל שיעור שמגיע, אני מסכם, חוזר על הדברים, היום כמעט ואני לא מביא חידושים בשיעורים ככה כלליים. היינו אופיית מצות, אופיית מצות, עשה לי צמרמורת, ערב פסח אחרי חצות, עם הגאון רבי בנימין גמליאלי, מכירים? הורם בישיבת אור החיים של הרב אלבז, מספר לי, הוא חתן של רבי עמרם אזולאי על אבא שלו. אחד השקדנים הגדולים שהיו, ירושלים. חתן של רבי עמרם זה רבי יעקב יוסף עליו השם. היה חותן עם הרב רבי עובדיה. כן. הוא מספר לי, הייתי בחור, הוא מספר על גיסו, הרב אזולאי מר עקיבא, אני חכם מופלג בקשר איתו. אומר, היה אברך או בחור, ישיבת אור תורה, בא לשיעור בתל אביב, אביו היה מוסר שיעור. היה באמצע שהוא נכנס אחד, מטאטא רחובות. נותן חובות, יום המקדה העבודה של העירייה, עושה הפסקה, נכנס ויושב שומע את השיעור. יום אחד, זה רק שאלה, מסכת חולין. מסכת חולין זה לא סיפורים. אומר, ככה הוא מספר לי. אז הוא פתאום בחוץ, אתה יודע, צעירים קצת תוססים, אתה יודע, זה טבע הדברים, מרגישים קצת לפעמים, מה זה? לא, לא, מה? מה לא, אתה חכם. מחורה, אתה בוא נבדוק אותו, נכנס, שאתם שיהיה קושייה בשיעור, זה היה זורק, אמרו להם, כן, זה מהרם שיף שאל, זה מהרם, זה מהרם, זה אמר שם, מהרם. אמרו לה, זה לא ייתכן, זה הבדל. ספר, נתנו לו לקרוא קטע, והוא קורא שם רשי ארוך, מה אמר, בוא לבדוק אותו. התחיל לקרוא, דילג לו שורה וחצי ברשי. וזהו, בסדר. לא מסתדר פה הסוגיה. לא מסתדר הרשע והסימא, תחזור עוד פעם. הוא אומר, אני אומר לך, דילגנו לו שורה וחצי. פעמיים ושלוש, הוא אומר, לא ייתכן, יש פה קושי בסוגיה, סוגיה קשה. בסוף קרה, לא, עכשיו הבנתי מה עשית. אומר לו רבי עמרם אזולאי, תקשיב טוב, אתה רואה אותו מטאטא רחובות הזה? אם ייתנו לי, אני שם עליו עכשיו קלימה של ראשון לציון, והוא בשלה ציון. אחריותי הוא ראשון לציון.
יש לנו הספרדים בעיקר ענבה פסולה, מה אני מחיה? אתם יודעים איזה עוצמות יש לבעלי בתים. עוד יום אחד אני מציא ספר, אמרתי, שלא יצא משהו שתביא בראשית. איך יקרה הספר? סיפורים על גדולי בעלי בתים. כן, ספר כזה? הייתי באיזה מקום כאן בגלל, אני תוציא פחות חלק א' בינתיים. אתם יודעים, יש כבוד, אתם גדולי ישראל, בסדר? הרב ישי פרקש, מכירים? מאשדוד, יש לו קהילה גדולה בבת ים, למען שמו והערה. יש לו גם אתר אינטרנט. כל כמה חודשים אני מתארח. הגעתי לשיעור אצלו, זה מתועד בווידאו. אמצע השיעור, נכנס בחור שכזה נחמד. אופיר. אופיר. אבל לא היה לו קוצים בגובה של ידידנו. נכנס באמצע השיעור, קוצים. עם ג'לי כזה, ישר, פלס, חבל על הזמן. דורבן. אז עם ג'קט שחור, ככה היה רבותיה, זה לא יאומן. לפני פסח הייתי שם בצורה עוד פעם, סיפור לפני שנתיים, וחצי, שלוש. סיפרתי להם את הסיפור, לא היו באלף. תראו איפה זה היה, חלק תפסו, רק כן, כמו זה. נכנס לשיעור באמצע, כולם מתלחשים. תראה, מה זה אוליגר? גם אני אדבר איתו. הרב פרק, ישי פרקש, אומר לי, מחילה, חוטה. אסף סקה שתי דקות, באמצע הלכות. נשאיר לו איזה שיר. לבית השיר שיר. התחילו לשיר לו שיר, אמרתי לו, מחילה, מה זה פה? אם מיליונר גר בזה, אז גם אני רוצה. מה, אתם נופלים עליו, אני אשב בשקט? גם אני רוצה ספרים. אמר לי, לא, לא, תראה מה מדובר. זה הבחור שהיא כזה בחור, לא דתי, מתחזק. אבל הוא החליט שלשיעור תורה הוא הולך באש ובמים, יעלו שם, ירדו תאומות, יהיו טילים, בבת ים הוא יבוא לשיעור. ועל המזל שלו, סגר תאריך לחופתו בלילה שיש שיעור. ועל המזל אני הייתי אותו מורח, אמר לה קלה, תשמעי, גם אם רואים, מצלמות רחף, מגנטים, כל השטויות שיש היום, תחתים פעם אחת, אחת פלוס. אמר לה, תשמעי, אני אשאיר אותך עם הצלמים, אני קופץ ל-40, רבותיי, אני לא מספר לכם סתם. 40 דקות שיעור עם הלימונדה בחוץ, לימוזינה, ואני חוזר לחופה. אתם מאמינים לסיפור הזה? מתועד בווידאו. אמרתי להם, כשהייתי בחור ישיבה, איך חזקו אותנו בהצמדה? יש מצמיד אחד בפונוביץ' בבנים, קוראים לו רב חיים ברמן. שקדן, משהו מכונה של לימוד. שהוא הלך לחופה שלו, שם פתק על הסטנדר, תכף אשוב. כשראיתי את זה, הסיפור הוא כבר התקפט לי בכיס. אמרתי, לא, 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 עזוב. שזה בחור בתי המעקב אותו מזמן. הוא לא אמר תכף אשוב. הוא בחופה אמר, אני הולך לשיעור. מה אתם אומרים על העוצמה? דברו משהו. מה זה, בית אבות פה? דברו. אתם רואים איזה עוצמה של בעלי בתים? כמה צריך לנצל אותה? רק מה? צריך לעבוד. מי שחושב ללכת לבבא פה מסביבכם ולשים כסף ופדיון, זה לא יוצא לו שום דבר. חבל הכסף שלו. אתם בדרום, בעבונות פה, משריצים בבות. זה רבי עובדיה, לא היה הרבה אנשים באים. היה משהו כל יום, לא היה מפוצץ כמו אצלהם, למה? כל היה מכה. שתלמד, שתלמד, מה עם שיעור, למה אתה לא, למה אתה לא הולך? קומות אחרים לא שדורשים כלום, אתה נותן פדיון, הכל מסודר. כשנתקדם, חייב לעבוד. תדעו לכם את זה. אי אפשר להתקדם, ללחוץ שבת. איך אתה בכלל ניגש לשולחן בכלל? אני לא צוחק. איך אתה אוכל את הדגים? אתה אוכל ויצורים בכלל. אתה יודע בכלל מה מותר לעשות? הרוב אבותינו גדול, הנהנים, הגיע כפיו. נו, יותר מלשמיים. מה פשט? שמעתי בשם הראש, לא ראיתי את הראש בפנים, האמת אני אומר, תראו איזה פשט אדיר הוא אומר. עוד התחלנו הלכה בכלל. גדול מי מגיע כפר, מה זה מי מגיע כפר? בפשט עובד, נכון? בוא תשמעו את שמו איזה פשט. כמה זה אמיתי, לרקוד. אדם שעמל ובא לשיעורי תורה, נכון? הוא עבד קשה, נו זה לחוד מוקצה. נו זה מוקצה. צריך חתיכת פרויקט. זה עבודה של חודשים, ואתה מסתבר כשמתו ליסור. חסרון כיס, מחמת גופו, קצה מחמת מצווה, לצורך גופו מקומו, שלא יגנב, שלא יישבר, כל פרט ופרט מסתעף, מסתעף, עד שיוצא לך קרניים.
תגיד לי אתה, אחרי שנקראת והזרת וחזרת וכתבת, אתה מתחיל לשאול במוצא, נכון? לפחות יודע מה לשאול. מה קורה שאתה בא ניגש לבית ופתאום אתה רואה במגירה מולך? $10,000 עם איזה סירות אתה צריך אותו ממך ערבית. אתה מתחיל לחשבן, נכון? והגעת לפתאום, אתה נהנה או לא נהנה? לא רק נהנה. אתה מתחיל לדעת כמה דברים חשבת אסור והם מותרים באמת. אז אתה נהנה להגיע כפיך. מה זה יותר מראה שמיים? זה שלא לומד, יש לו יראת שמיים, אז הוא לא יודע, כל דבר אסור, אסור, אני מחמיר, למה? הוא יראה שמיים, הוא לא יודע, אז כל דבר הוא לא נהנה אף פעם, למה לא נהנה? אולי אסור, אולי אסור, אולי אסור, כל דבר אסור לא נהנה מהחיים אף פעם. השני, וואלה, אוכל הכל, מה זה? שתימד, תראה כמה מותר. ודולי נגיע כפיו, יותר מיראה שמיים. זה נלמד משהו, מה לא אומר, כל הזמן לא נגיד, התחלתי. אוכל נפש. כל אחד יודע מה שנכנס לפה אוכל נפש. מותר ביום טוב. עד כדי כך, יש לשון, נראה לי מלכת צבי, חמובדיה מביא אותו, על שום סיגריות ביום טוב. תראו את הקצנה בנושא של אוכל נפש. מביא לשון, מי שרגיל לעשן, מצווה שיעשן ביום טוב. תפסתם את המלחמה הקיצונית. לא שאני מקל לך, יש מצווה, שמחת יום טוב, תהנה. מי שרואה את זה אומר, אם ככה יום טוב, מצוין, תבשלו, תאמרו לו הכל. אבל, מורי ורבותיי, צריך לדעת, לא כל אוכל נפש אנחנו עושים אותו ביום טוב. יש לנו שולחן ערוך בתו צדיקי סעיף א', לא נקרא אותו עכשיו, דיוקי לשון. מי שקורא אותו בהתחלה, לא יצא לו ככה. אבל המעבר מרדכי ועוד, לומדים בדעת מרן. שכל יום כותב אוכל נפש מותר ביום טוב. מה זה אוכל נפש? יש לך אש ויש את דקת? תשים על האש מה שאתה רוצה. אישה תבשל, קוקלה, קעבורה, מה שהיא רוצה. הכל בסדר. אבל הרמ"א כותב שלא כל אוכל נפש אפשר לעשות. יש שני סוגי אוכל נפש. יש אוכל נפש שאם אני אעשה אותו לפני החג, יפוק טעמו. זה נקרא מפיק טעם. אתן דוגמה. אורז. אורז. תגיד לי אתה, ידידנו, אורז אם תכין אותו לפני החג למחרת בבוקר, איך הוא ייראה? מה זה, צחוק ילדים, נכון או לא? אם אתה רוצה, תסכין אותו תמיד, זה נקרא מפיק טעם. יש אוכל לא מפיק טעם, דוגמה, מטבוחה. סלק, משיר, נכון או לא? אני קוראים לתבשיל האור. פאדי, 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 נכון. אם פה לא יודעים, האור לא מה אני אעשה לו שבוע הבא. אני קוראים לתבשיל הזה. פאדי, פאדי. פאדי, מי אמר את זה? למה רק הוא יודע את זה? זה המשוכללים. לא, לא, אני לא צריך להגיד לך, אני אגיד לך מה קרה פה. יש לי שיעור ברנדה, הגיע לאחד תוניזה אחד, אומר לי, מה עושים עם זה לגבי לפסח? אמרתי לו, מה? פאדי? אמרתי, איך יכול להיות? בעוונות אשתי טוניזאית, סליחה. ובחיים לא שמעתי את השם הזה. חזרתי הביתה, אמרתי לאשתי, את ישראלית, אני לא אסיפור, אתם נראיתם לי מה. אמרתי, מצ'ר, בשלום, בניתוני. לא, טוניזאית. גם שבא קשבתי, לא יודע מה זה בכלל. אמרתי, מה זה פאדי? אמרתי, מה זה פאדי? קשר לי עם השאלה, אומרת, מה זה פאדי? אמרתי, אתם ישראלים, אתם גמרנו, אני לא מאמין לכם יותר. באתי לשיעור ברמלה, יש שם הרבה טוניזאים, תמיד יודע מה זה פאדי, וקושי אחד הרימי על זה. אז אני רואה שבאמת כנראה זה משהו צעד. בקיצור, מה שמעניין, שנדבר על אוכל, כולם ערניים. מה אמרת? מה אמרת? בטוניזאי לא תקני. ברוך אתה, אני אמרתי לו, יש לך תמשיל שהוא לא מפיק טעם. מטבוחה, סלק, חמין, חמין, משביח יותר. כותב מרן רבי עובדיה, שימו לב, בדעת השולחן ערוך בתו צדיק, לכתחילה יש לעשותו לפני יום טוב. לפני החג תעשה אותו, שביעי של פסח עכשיו. הגברת אומרת לך, בוא ניתן דוגמה מעשית מעניינת. ערב החג, שעה לפני הדלקת נרות, אופיר. נשוי? אשתו אומרת לו, אופיר, מה אתה רוצה לאכול בליל החג? אמרתי, אני כל השם חג הזה אכלתי, תעשי משהו קל.
תעשי שניצל. שניצל. חוזר בבית כנסת, הוא עושה קידוש, אשתו מעמידה מחבת על האש, מתגנת לו שניצל. מחבת אחר, בסדר או לא בסדר? זה לא בסדר. למה לא בסדר? הרי השניצל הזה, אם הייתה מתגנת לך אותו לפני שעה, לפני הדלקת נרות, הוא לא היה מפיק טעם. מה, יש הבדל בשניצל שעבר עליו שעה, שעה וחצי, לכל תרים מהמחבת? יש מי שמבקש, אז מי יותר אוכל תרים? אתם נראים שם? יש הבדל עצום. זה משהו, אבל אתה מבין מראש. יש הבדל עצום. לא חם, בטריות. חם, אני יכול לחמם אותו חם מכם. לא, אני מדבר שהוא יהיה חם, אני אחמם אותו על הפלטה. כבודו מדבר, להוציא אותו מהמחבת, יש הבדל עצום. כבודו מבין באוכל, אני פוגש אנשים כאלו שהם שפים כנראה, אבל אנחנו החרדים רגילים לכל שניצל באירועים, עבר עליו ארבעה חתונות, שני יחוסים ועוד שלוש אזכרות, לא תראה שניצל בפח לעולם. אבל אז תראה לי, אני ראיתי פה בחתונה סמוך אליכם שתי קילומטר, איזה אירוע. זה לא של יקיר. הנה. הפרצוף הזה הזכו לי, משם הסתפקתי, נכון? איזה דג הבאת לנו, לא ישכח אותו, אשתי זה לכבוד שבת, הייתי לוקח. נכון או לא? הפרצוף היה מוכר לי, אמרתי, זה אירוע פה מהאזור. מה שנכנס דרך האוכל, לא שומע. אתה רב, אני אגיד לך, היום כולם מפונקים בדור של היום. לא כולם, עזוב אותך. כולם מפונקים, אותי. דבר, הנה חילה, אם אצלך מפיק טעם, יהיה מותר לך לתקן אותו ביום. וכאן אני שואל שאלה רבותיי, אני רוצה תשובה מכם. שומע אתה? אני רוצה תשובה ממך עכשיו. אל תבוא לי פה כמו זה לעד מסי משקפי שמש על הקרח. עכשיו תעלה תשובה עכשיו. תגיד לי אתה. תגיד לי, איך הולך? מוטי. מוטי. משה, מגנט. מגנט. מתחילה, כבוד הרבה, זה לפי הבן אדם? כן. מה אוקיי, אתה עושה לך לבד לבית. לא. יעבור לך משתך בחג? הערב אחר ששניצל אפשר לראות אותו שעתיים לפני כן להכין אותו שעות, כן? אתה מרגיש שיעור? אני לא קיבלתי את זה מבחינת הטעם, אבל הערב אומר שזה לפי הבן אדם. כן, בטח, כן. ריתה, זה אוקיי. עכשיו שאלה לכם שגם אתה תזכיר איתי, אני מקווה. תגידו לי אתה, ידידנו, מאוד אחד. תגיד לי, אתה שותה כוסתה בשבת? כן. אתה נהנה מהכוסתה? בטח. הנה, בבקשה. יש הבדל, לקוסטר מדבר, עזוב עכשיו תחלו להתווכח יש לי דברים נוספים בין מים שהרתחת אותם היום או לבין מים שהרתחת מאתמול ובמחם? לא אין הבדל ואם זה יגיד שיש הבדל, אני אגיד לו לנקה את הארונית אחרי זה דבר איתי אין הבדל אם ככה, האם הייתם איזה פוסק או איזה עלון שכתב אסור לבשל מים באותו? אבל לפי המהלך הזה צריך לבשל את המים לפני יום טוב, שהרי זה לא מפיק טעם. קושייה או לא קושייה? מה אותך? זוג מיל. מתקרב. דבר, מוישה. אין שום בעיה, זה טוב מים. אז אם ככה, לכאורה. מי איתי לך להבטיח? מים יש להם דין אחר. למה דין אחר? רגע, אתה יודע, כמו פוסק. למה דין אחר? כן, אנחנו יודעים שמים... תגיד לי, טעם, אל תדבר איתי כמו איזה אחד, ככה החלטתי. תגיד סיבה. אז הם לא אומרים, יודעים שבעלך, החימום הוא משולם. נו. אז זה אותו דבר, ככה, בוא, אם ברגע שאתה מחמם אותו, זה בישול שלו. לא, אז למה מותר לבשל? אין נפקא מינה אם בישלת אותו, חימום אותו. לא, אבל איך הרבה הקדמנו לפני כן, אני לא יודע אם היית פה. לכתחילה, הרב כותב, אישה שרוצה לעשות עוגה בחג, שתעשה אותה לפני החג, כי העוגה לא מפיק טעם. תעשה אותו, נכון כבודו? מה שזה בין עוגה תראה עם התנור, זה ודאי לא, נכון? תעשה אותו, ונגמר הסיפור, אומר, תעשה את העוגה לפני החג. ואם לא עשתה, תעשה אותה בשינוי, נכון שתעשה בשינוי. למה שינוי? אולי הוא מצטמק. אומר האלי הרבה, אני לא מדבר על מצטמק, זה דבר שישאר בטעמו, במראהו, גם הצבע הזה משנה בשבילי. אבל שישאר באותו יופי, באותו טעם. זה דבר שבמקרה, נגיד, יהיה מפיק טעם, לא יפיק טעם. תפה, מלוא כתובה, תראה כי במות, שאלה יפה שם. אבל אני שואל עכשיו מים, לצורך קוסטה. שאלה? שאלה או שאלה? בא הגאון הגדול הרב אוירבך, אה, מחילה, אתה צריך להגיד משהו. אני? כן. אתם דיברתם על כוס תה בשבת. כן. אם אתה עושה את זה מחם של השבת, זה לא טעים. זה לא מחם על מהמר. אתה מדבר בין גומקום למחם. אתה מדבר על מהמר, סליחה. אתה מדבר על מהמר, על התחה. אבל כוס תה, אתה לא שותה מהמר. אם אתה עושה מחם עם פינג'ן, אתה שותה לגמרי. אבל נחילה, אבל לכוס תה, כל מקרה
שתייה אתה לא שותה. לצורך קפה שכנעת אותי. קפה, כן. קפה נדבר. קפה, כן. נדבר על קפה. דברתי על תה. ידעתי שאתה פיל אותי בקפה, אמרתי תה. שאני לא מבין במשחקים שלכם. אני אחרי כמה שנים מתאמן כדי לבוא למה. מכיר את זה לקפה. אבל מי שיפול בידיים שלכם לא יוצא ממנו כזית. אני יודע שאתה לא פרק. אני רואה את העיניים פה שאני בתחת מבחן איפה לתקוף אותו. למד מספר גוף. לא, זה לא בצ'יק. אה? לא בצ'יק. לא בצ'יק, מה לא קיים טוב. מה הוא אומר? נו, יש תימוץ? רבותיי, תשמעו את הפוסק הגדול, זכותו תגן עלינו. הגאון הגדול, רבי שלמה זלמן אוירבך, אומר... רגע, מה יש לי כאן גדולה? מה זאת? כל שמעת אתה שופך מהמחם גם, אין סולית אני שואלת, האמת? בואו חשב בלי הגאה בשם פעם סמים. אומר, הרי אם אני חייב אותך להרתיח את המים לפני יום תור, אז אתם לשים אותם על האש, או בחשמל. זה עולה כסף? עולה כסף או לא? הוצאה כספית שווה למפיקתה. אמר לי איזה קמצן, תאמין לי זה אמיתי, שאני מוציא כסף איתה באופן. איך? הנה, התחילה הגזרנות. אומר, היה אתם מעניין. כל פעם נכנס לג'נבאים איזה אחד, אתה תראה בדיוק מי קמצן. מה אתם אומרים על זה? זה מחשבה של גדול הדור. אבל מאיפה זה בא לו? יא חביבי. מה זה קשור לפי? מה הצברה? אני אגיד לכם מה הצברה. זה קשור מאוד, מה זה לא קשור? למה קשור? אדם שהוא אבו כמונה, לא פוצץ את הסוויץ', לא משחרר את הרמברקס, ורוצה לנסוע. איך תיסע? שחרר. אבל למה עשית את זה? למה עשית את זה כמביקטר? ביקטר, מגוון האדם שיוצא ממנו, הצי האגורה, כבר אין לו טעם לחיים. זה אמרתי, זה קוראים לך, חביבה. זה אמרתי, אתה יודע, אפשר ברב אוירבך. למה אני אומר לך מפיק טעם, לא מפיק טעם, תבשל לפני עולם, מה אפשר? אם זה מפיק טעם, אז זו סיבה מוצדקת שתבשל אותו אחר כך. אמת או לא אמת? כן. אומר לך, חכם, הוצאה כספית, זו סיבה מוצדקת. מה שלך? אם בדבר שיש לו מתירים. רבי חיים פה לפי העילה שלה, אני רואה שלו משיעה חזקה. הוא שואל, לא, לא, לא צוחק. שימו לב מה קשה לו. כמה אתם לא שאלתם, אני לא יודע. שכנעתי אתכם? אבל זה לא צודק, למה לא צודק? מה עם החשמל? אז יסתוב לו אותה... למה לא כזה? מה אתה רוצה? בשבת, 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 בשבת. מי? אם בן אדם עובד בחברת חשמל, אין לו הוצאה כספית. כן, מה אמרת? אבל הכסף חוזר. אם בן אדם עובד בחברת חשמל ואין לו שום הוצאה כספית. אני אשאל אחרת. אבל אם זה שבת, לא רואים שם הוצאות שלו. שבתם אשר? אה, בשבת הוא מוציא גז, זה יום טוב. כי יום טוב מותר למשל. אז על הגז, זה... שבת, אין לו שייך מביא טעם. מה, בן אדם שמאמין, הכסף של אחד חוזר. חוזר, לא הוצאה, זה לא חוזר. אני מכיר את המאמינים האלו שמגיע לאוכל למאמינים, שמגיע לצדקה ולקרוא מזוזה, הוא לא מאמין בכלום, כבוד הרב תביא עד שנייה אם אפשר. מכיר את הסיפורים האלו. בריצוף הוא מביא את המודע החדש, שמגיע למזוזה הוא מתעלם בסופר. והוא מאמין, הוא אומר. אני רואה את המיליונר הזה במסוכות, לא מוכן את ארבעת המילים שלו בכנסת. פעם היה. אז טוב, אני מסתובב עצה בעצם. בתום המלך יושבת. אצל העובד שעות נוספות. תגיד לי תפילין, כמה קנית את התפילין שלך? אני? ארבע מתי? הנה, יש אחד בא, תביא תפילין בבקשה כבוד הרב, תביא קשר. אנחנו לא בריסק. תביא באלף, 1,200, חנוק. שמרחם, רק ראש של המגנטים אמר לו, תגיד לי, להוסיף לך, לא יודע, כל מיני שטויות, תוסיף, תוסיף, תוסיף. מגיע לתפילין, יצר, זה יצר, יצר. ארמון הוא בנה, ארמון, איזה מקלחת, איזה בריכה, מה אני אגיד לך, אתה בלי עינרה, אתה לא יכול להפסיק להסתכל. מגיע לחנוכת בית? לא, לא, יש בשוק יצר מר יהודה, מוכר 70 שקל מזוזה. זה אותו דבר, הוא אומר לך, והריצוף אותו דבר. זה, תשמע, הוצאות שבת חוזרים, נכון? כותב בספר חודשי. מה, מובטח לך שיחזור? תשמעו רבותיי, לשון קודשי. לפי מידת ביטחונו של האדם ושאר עניינים. שמעת? לפי, אני חוזר, לפי מידת ביטחונו של האדם ושאר עניינים. מה הכוונה?
מגיע שבת קודש, הקמצן הזה, כמו שאמר אבו כמונה, יבשה לעוד אומרים בערבית, לא מוציא כלום, הורג את אשתו, נכנס למקלחת, שעה צחק לנו, וחמים את הדוד. הורג אותה. מי פתח במקרר? למה הוא בחדר דלוק? מתעלל בהם, יש לו מספיק כסף. מגיע לו שישי, עושה קניות לשבת, אבל הוא קמצן. אז מה הוא עושה פסיכולוגית? הוצאות שבת חוזרים. אותו עצמה עגלה בסופר, כל גלידה ממלא שוקול, מה קנית עליו? הוצאות שבת חוזרים. אומר הרב שם של החכות. כפי מידת ביטחונו בשעת עניינים. האם בכל המצוות אתה מותח באשר? האם ארבעת אמים אתה הולך קונה אתרוג ב-20 שקל? לא חלילה שאתרוג ב-20 שקל או שם, לא תמיד אותי לא נכון. האם אתה מחפש לדקה ה-90? ושראית אתרוג במודע ואמרת, קשה לי, אני אקנה את היותר פחות. זה פה מתחיל הביטחון שלנו. הבאת לך תשובה משותה? לא לך, מה ששאלת. איפה היינו? או, השאלה היא כזאת. אני, מותחה, אני נחתי פלטה. לא לך, לא משה. מותחה, אבל. השאלה אחרת, על הסיגריה. נראה אשכנזי, אמרתי מותחה. על הסיגריה שאמרת בקודם, אוכל נפש. חכה, לא אלף שאלות. איך בצום מתירים אותה? איך? איך בצום מתירים לעשן? זה אוכל נפש. נפש מותר בצום, נפש מותר. זה אוכל נפש. זה אוכל נפש. זה לא אוכל, זה אוכל נפש. שבדל. יש אוכל ויש אוכל נפש. זה אוכל של הנפש, לא של הגוף. אוכל תקיס. זה כמובן, יש פה סכנה וכל, אין ספק, אני לא חלילה... אבל יש פה דבר שהוא חיוני. אבל נחזור רגע לעניין. יש לי פה פלטה, רבותיי, מקום לארבעה עשירים. ארבעה עשירים. יום טוב, שמנו שני עשירים. נשאר מקום ריק, האם נותר לי לבשל בטוב מים? כי פה אין הוצאה כספית. כל מקרה הפלטה נמצאת על החשמל. קושייה או קושייה? קושייה או קושייה? למה פוסקים לא יתנו את זה? תלוי כבר אתה מבזבז חשמל או. אם לפי מה שתראה צרה רואה כבר לפני 3 דקות, כיוון שיש הוצאה כספית, אני לא יכול לחייב אותך להרתיח לפני החג. למה? נו, כי זה הוצאה כספית. יש אחד שיש לו פלטה על החשמל בכל מצב. אז הוא כל מקרה הולך להוציא כסף מיוחד בשביל המים. האם אני אסור עליו להבטיח מים ביום טוב? קושייה או לא קושייה? הוא אומר לי, ככה הוא אומר, אין אצלי בבית מדליקים. אשתי רוצה לשבת לפני החג, תן לי בחג לא, אני לא באתי לעבוד פה. צודקת. בטלה דעתו ב... לא משנה, למה? כל אחד יגופו. למה? לפי כתב אמר לו, כל אחד יגופו. רבותיי, שנים עלי את הקושייה הזאת, כי למנחת שלמה שהוא כתב, הוא לא התייחס לזה, אמר את התירות שלו, זה וגמר את הסיפור. יום אחד, ברוך השם, מצאתי... אני מפיק את זה רבנן, כן. אז מה? זה רבנן, אמרו לי פה? אין פה הוצאה כספית. אין פה הוצאה כספית, כבודו. אמת או לא? אז אם לא הוצאה כספית, אז מה למה שתתי להטיח מים ביום טוב? נכון, שאלה או שאלה? כתבנו. אבי אשר, שאלה או שאלה? מצאתי הערה של תלמידו המובהק, הרב נויבלב, הרב השלום, בעל ספר שמירת שבת כהלכתה. שאל אותו את זה. מה השיב לו? תראו איזה עוצמה. אמר לו, מים הם מחוץ לפרשה. חוץ לפרשה. מה קרה? במים אני לא בא לדון בפיק תחול, זה לא מעניין אותי, למה? מים. השימוש בהם הוא תדיר ברמה כזאת דירה שלא יגבילו אותך. הגברת עכשיו בא לשטוף את הציר של הדגים. מה היא עושה? נדבק לה הדגים. פותר את המחר, שופכת מים חיים, נכון או לא? הילד הקטן התלכלך, מוציא מים. רוצים לדבר בשם, מוציא מים מהמחר. אומר הרע, מים הם לא בכלל גזרה של מפיק טעם או לא מפיק טעם. כי השימוש בהם הוא בתדירות. איפה דוגמה מצאינו לזה? אסור לחפש בחול המועד. אמת או לא אמת? חול המועד אסור בקיבוץ. סימן שלם במרן, תקוף למד דלת. עוסק רק בקיבוץ. מה עושים עם תינוקות? או שמשלח רפואה של מלכו חולי עמו ישראל, זקנים סיעודיים. כל שעה יכולים להחליט למסכן את הבגד שלו. שאתה מרק נשפך לו על הבגד. התינוק הזה פולט. חוץ מכבוד המקום, חוץ מכבודכם, עשה.
אחד כזה, הלכה משולחן ארוך, אפשר לחפש אותה גדי בכל המועד, גם בכמות יותר ממה שצריך. מדוע? כיוון שהדחיפות והצורך בבגדים הוא כזה, רבותינו לא גזרו בו איסור כיבוס. כיבוס בכל המועד זה גזירה של חכמים. מה הגזירה? כמו תסבורת. שלא ייכנס לרגל כשהוא מלווה. ראיתם ערב פסח איזה עבודה היה לנו בבית? ערימות של כיביסות. שאלת הגברת, מה תעשי? מה תעשי? יש לי זמן לחפש ערב חג ואני נורמלית. אני מבשל לחג, זה הכי דחוף. כל המועד אני כל מקרה, אין לי מה לעשות, אני אחפש, נכון? ואז נכנס לרגל כשהוא נקרא מנוול, בגדים נוכלכים. אמרתי לו, אמרו דל בלק, מי שיעשה את זה, לא יכול לחפש כל אחד. אותו דבר תספורת בגילוח. למה עשו את גרם חול המועד? אדם יגיד ערב פסח, אני עמוס, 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 חול המועד אני לא עובד, יש לי זמן. ואז ייכנס לחג ראשון, יהושע פרוע. זה לא מתאים. אדם צריך להיות ברגל, שמח. מה עם חג שני אבל? איך? מה עם חג שני לבוא כאלה? עד כדי כך, הפוך על הפוך. יום שישי הזה כבר כולם נראים כמו מנוולים. בזמננו זה מודה. הזיפים האלו, תראה את הצעירים הולכים כמו חבלים. זיפים כולם. זה מודה היום. זה השתבח שמה בעולם, לפעמים זורק איזה מודה מתנה לנו, לאללה. יחסרו ביסור טעם. הייתי באיזה מקום, באיזה חתונה, באתי, נגיד מזל טוב, בקנות. הייתי בעולות הרבים, חיפשתי אחד עם כיפה, להגיד לו, דבר איתו כמה מילים, לא נעים. לא רואה, פתאום אולי מישהו מקרה לגרון העולם, בלי עין הרע, נראה כמו רבן גמליאל. זקן כזה ארוך, באתי לה, מה זה טוב, שלום עליכם, שלום עליכם. בסוף אני מגלה איזה מחד סטודנט בלי כיפה בכלל, לא יודע מה אני רוצה ממנו. זקן כזה ארוך. יש מודה של זקן, זה היום אין בעיה של ניבול. הלאה, עכשיו ניגע בעוד נקודה. אז בסיכום, מים הם לא בכלל הגזרה, אבל משנדע, אוכל נפש לכתחילה, להתחיל לפני החג מה שאפשר, ואם לא, נכון לעשות בשינוי. למה אומר האליה רבה? כדי שלא יתעסקו כל היום בבישולים, וימנעו מהסתכלות התבוננות של שמחת יום טוב, ניסי הקדוש ברוך הוא, לכן צריך להיות דווקא בדבר הזה. השנה בעזרת השם יחול, מאוד אחד, שביעי של פסח באיזה יום? שישי. יש אדם רוצה לפתוח את המחסן בשבת, להוציא מהמחסן וויסקי. אני לא אמרתי לו לזרוק את הוויסקי בערב פסח. חבץ גרום אנחנו לא משאירים, אבל לפעמים יש הוצאה כספית. כמה עולה וויסקי היום? כמה? יש בערב משפחה. שמעתם? יש וויסקי היום מגיע ל-1,500. וגם 5,000, מה? חצי מיליון. יש פה מעורב, אין לזה. הוא מעורב. כן, בסוף אני בא יחיד, כן, לא בסוף. מעורב. היה איזה מרוקן אחד. מי זה? סלח לך, לי או לך? איזה הפתעה. אולי תבטל את השיעור באשקלון, אני נשאר לשיעור. החלתי את הסיפור, אני חושב סיפור לכם, זה היה איזה מרוקאי אחד. בחור ישיבה מרוקאי. מרוקאים נוהגים לדקדק פי שלוש. הבחור הזה, בחור נחמד, עומד טוב הכל, אבל בר מינן לפנטז, כל דבר כפול שמונה. יוצא לפגישה, אחרי הפגישה אצל בחור ישיבות, ואני מגשים בחור. עושה פגישה בלובי של מלון, עכשיו עובדת בצניעות, שלא יהיה איכות כמובן. אומרת לו המשודכת, הבחורה, איפה אתה איזה משפחה, נגיד הם בבית, נגיד ארבעה אחים, אנחנו שמונה.
אפשר שמונה, מה קרה? ראשון חלית לא אמרה, כנראה פה היא הבנה. הלאה, כמה משנה מרוויח לחודש? אני מרוויח 4,000, מה שאני מרוויח 60,000 בחודש. כל דבר מכפיל כפול במיש משוגעים. כל איזה בסוף הפגישה זה נראה לי שיקור, לא רוצה להמשיך. כמה הצעות לא הולך, עד שאתה חנה, אבל מה חסר לבחור הזה? לקח איזה בחור משמי, חסד להגיד. רוצים לעזור לו, מה הבעיה שלו? נפל את האמת, בדקנו נתונים, הבן אדם כל דבר מכפיל כפול 8. איך נחיים אחד כזה? אי אפשר לראות אותו, זה משהו רזום. לקח אותו, תקשיב טוב. אני אמצא את זה פתאום. אתה, פגישה הבאה קורה במלון רמדה. כשאתה נכנס ללובי, תמשוך אותה לסוף העולם לפינה, אני אתחבר אחרי הבילון, תשב צמוד לבילון, וכל הפגישה נמשוך לך מאחורה בחליפה. ואז תזכור, כל משיכה להוריד בכמות. הגיעו לפגישה, כמה אחים אתם בבית? ארבעה. משך, הוא אומר, אנחנו שתיים. מה אבא שלך, זה מה זה, מה זה, מה זה, זה מסכן שלך, אני אחרי משחתה, אני לא גובר לדבר, נתפס לא עוד שהוא שירותי. מה אבא שירותים אני אחזור? פותרו הרצועות, אומרת לו, איזה סוכה אתם בונים? הוא הולך לשירותים. הוא אומר, הסוכה שלנו 700 מטר אורך. שוכה זה. ורוחב, 900. זה סוכן חוזר, רץ מהר אחרי הבילון, שומע 600-700 מטר פה, אתם מספרים. מה, תתחיל למשוך מיד, אומרת לו, סליחה, מה הקומה של הסוכה שלכם? הוא משך, אומר לה 20 סנטימטר. אנחנו השבוע הוצאי פסח. אז אמרנו, רבי חיים צדק, 1,000 שקל עולה וויסקי, לא הגזים. אבל זה, אתם בונתם, אמר, יש, יש גם בעצרת הרבים. אני לא משיגור חימום. אהבת, לא יקסו. תחשוב לך המצאה. יש יין עולה... עזוב, אם כל מה שאומרים בעולם, אני מוכר. יש לנו בעיה, שתי בעיות מרכזיות, יש עוד בעיות. שאלה של מוקצה, ושאלה של גזל הגוי. מה בא במוקצה? כידוע, כל דבר שלא רואה לאכילה, הוא מוקצה מחמת גופו. עולה, תכף, יין נסך, חמץ בפסח, הוא מוקצה, מוקצה. כידוע, כלל בסיסי בלכות מוקצה, כל דבר שהיה מוקצה בכניסת שבת בבין השמשות, קיבל חותמת מוקצה לכל השבת כולה, אף שהסיבה למוקצה נעלמה, נשאר כולו חתום על מוקצה. הייתה דוגמה קטנה, הנה השולחן הזה, פרטי שלי, ערב שבת, הנחתי בו בכוונה 100 דולר. 100 דולר, לפני השקיעה. הגיעה השקיעה, צדק אוכלים 14 דקות, 100 דולר יושב פה. בבוקר, באה רוח, עיף אותה 100 דולר. אני יכול לצאת השולחן? אסור. אסור. למה? בין השמשות היה מוקצה, נהיה מוקצה כל השבת כולו. אבל היה משהו, הכוס. אמרתי רק על הדולר. הרד מהזו. עכשיו, שאלתי לכם, חמץ בפסח, שימו לב. בליל שבת, בשקיעה, הוא מוקצה או לא מוקצה? לא מוקצה. כי זה עדיין בין השמשות, ספק פסח, ספק מימונה. אמת או לא אמת? ומה שמוקצה בבין השמשות? מוקצה. נשאר לכל הכולה. זה הפוך. לא. זה בכניסה, לא ביציאה. אז מה? איזה בכניסה של שבת? בכניסה של שבת. בכניסה של האיסור, לא של שבת. אז מה? מה הזמן? מה אני רוצה להגיד? בכניסה של האיסור. מה זמן? בכניסה של שבת. בכניסה של האיסור של החמץ. מה זה שוב בכניסה של האיסור יוצא? זה משנה. עכשיו לא עשו בין הזמן שוב, מה זה משנה? אין קשר לבין. מה אתה אומר? האיסור של חמץ זה בכניסה של החג, לא ביציאה. אבל עכשיו בין השמשות עכשיו מוקצה או לא מוקצה? בכניסה של החג יש בעיה של איסור. אבל בכניסה של השבת הוא כן מוקצה. מה הקשר לשבת? שבת מותר לאכול חמץ. השבת הוא לא בכניסה הוא מוקצה. לא, אין קשר. זה לא קשור. זה לא קשור אחד בשני. אני אסביר מה שלום. אומר מרן רבי עובדיה בבי ראשונים. מיקו זה נקרא מיקו. מה שאומרים בכניסת שבת הוא מוקצה לכל היום. לא אומרים במיקו מחמת יום שעבר. מתי אני אומר זה יהיה מוקצה? רק אם הספק בבין השמשות הוא מחמת היום הבא. כך עוד שבועיים ערב שבת. עמד דולר על השולחן. ספק יום שישי, ספק שבת. אם זה שם יום שישי זה מוקצה או לא? לא. לא. אם זה שם יום שבת?
אז הקרא למלחמת היום הבא, אז אני אומר מי גודל כיצד. כאן מביא לישונים. אז בואו קצת פתר אותה, הבעיה אתם בעל תלתם בירה בשחת. הבעיה הגדולה רבותיי, הסחורה היא שייכת לגוי. הרי מחרנו את זה לגוי. ומי שנוגע בחמץ, הרי הוא גוזל את הגוי. אם הוא גוזל את הגוי, הוא יכול לערך את כל הבחירה, זה מה שזה מסחר כל הבחירה הזאת. זה לא מופקע מאלה? לא מה שמופקע, גם מפגשים איתו מוצא אחד. לעשות קנייה מחדש, למכור לנו מחדש. יש תנאי במחירה. איזה תנאי? הרב אמר לגוי, שאם אני אצטרך לקחת דברים מסוימים, אני יודע, לרפואה וזה שזה לא חמץ... הרפואה רק? הרפואה ודברים שלא חמץ. אם זה לא רפואה, בירה, לא רפואה. כן, אבל עכשיו במוצא החג... אבל לא נפגשו איתו. מוצא החג שבת כבר... אבל לא נפגשו איתו, זה שלום. נפקע באופן אוטומט. אין אוטומט, נפקע באופן אוטומט. הפוך, אני לא אשת בלגן. זה לא מי שרשור. סוף סוף יש צעקות. אמרתי לכם, זה לא בטרות. סוף סוף נתחל לא ראית. תראו לכם רבים בהלכה. תראו לי זה אבל תראי. כמו שאתה אומרת, כאן משחתם. למה? הוא תוקף אותו כחתי. לא משנה שהדתיות קופצת ביניהם, אבל זה טבעי. עכשיו תהיה איתי, נתתי לך לדבר כמעט כמוה. תן לי לדבר, 5 דקות. 10. 5 נגד עין הרע, לא יודע. אני לא מתרגש מעין הרע בכלל. אני אין לי מה עם העין הרע, אני קוראים לך את זה. לא, אני פה חושב שלי שפץ. אמר לי, אחד שבתי אתון, עיראקי, עליו השלום. פה זה ישיבה. אתה יודע למה קוראים לך חוק, אתה נגד עין הרע? לא הביא לו את פה עם הישיבה. הוא אומר, אתה הבנת אותו, לא הבנתי אותו, הבנתי אותו. מה אתה אומר? אז ככה. זה לא מחירה לזמן, זה מחירה גמורה לגמרי. הבד"ץ מפרסמים לא לנגוע בחמץ 3 שעות אחרי צאת החג. למה? עד שנפגשים איתו. השנה, עד שיפגשו איתו, כמה שעות יעברו? 28 שעות. הם בסגר. מי בסגר? בני דודים. היהודים. אתה לא יכול לנסוע אליו בשבת. אז מה אתה עושה? בא רבי עובדיה, פיתח פתרון. כותב בחוות דעת, וכך הוא היה רב ראשי בישראל עשה. ואז אני רוצה לומר לכם בעבודות הרבים, שרוי מלא מנוחות והתמונה השתתם. הרבי עובדיה חי היום, או שהיה משאיר את המצב, או שהיה משנה את החוות דעת שכתב. חד משמעית. ואני אסביר. כותב בחוות דעת, שאנחנו ברבנות מוסיפים סעיף, שהגוי מסכים לך לקחת מהחמץ. אין בעיה. אני מתעכב שעתיים, 28 שעות, אני מסכים לך. אם הוא יסכים, יש פה גזל. ואז, אם נרצה לקחת את החמץ, נתחשבן כמה אחר כך הוא לקחת שאתה לא פוגע בירה. בבקשה, בוא נעשה חשבון. לפי הרישום. אבל רבותיי, ירדתי לשטח. לא לבד"צים, בד"צים לא התחלפנו עם הרב עובדיה. הלכתי לרבניות. הופתעתי. יש רבני ערים, מפורש, לא מוסיפים את הסעיף. אתן דוגמה. הוא אומר את זה, הוא מתפרסם את זה. יאמר לזכותו, הוא לא מתחדם, יש לו שיקולים שלו. רבי יהודה דרעי. אמר הדעת רדי באר שבע. שיטה. אמר תפרסם, מי שיכור חמץ דרכי ויגע בחמץ בשבת, הלכה לו כל הבחירה לפח. אני לא מוסיף את הסעיף. יש לו שיקולים שלו, הבעיות שיש שם בעיר, לא עוד כזה זה כרגע. אתה רואה את הדעת, איפה מחרת החמץ? עשיתי סדר עוד כמה ערים בארץ, לא ניכנס לזה כרגע, כי אין לי לוח של כל הארץ, אז סתם אני אסתבך, זה לא ייגמר. בד"צים, פניתי לכמה בד"צים, ספרדים. חלק מוסיפים, חלק לא מוסיפים. יוצא, אתה רוצה בשבת להוציא חמץ מהארון, איפה מכרת את החמץ? איפה מכרתם פה? של הרב בנימין. הרב פה? הוא מכובד דרך אשקלון. אבל אשקלון גם בירושלים, נכון? לא, הוא בירושלים. יש רב אשקלון בירושלים? אשקלון, אשקלון. לא, הרב בנימין אמר, הוא רוצה לקחת את זה לירושלים. הרב בנימין אמר, הוא לוקח לירושלים. אז תראו לכם, יש רבנים שבדווקא, יש רב עיר אחד, נהליתי ממנו, אמר לי, בפני ציבור, שאלתי אותו, מה פתאום, אני לא מוסיף, אמרתי לו, בכלל מכבודו, הציבור הולך למוחם עובדי. אתה לא כתבת ספר לך. עובדי אומר להם, תאכלו, ואתה לא מוסיף, מה פתאום? תגיד להם שלא יאכלו. באתי לצאת, אמרתי לי, אני רוצה לדבר איתו בארבעה. נכנתי בצד, אמר לי, תשמע, אל תפרסם. אני מוסיף, מה אתה עושה? הוא גם מפחד מפה, ולא רוצה שיהיה זיצוז, שיהיה מכירה חלוטה. וואו. על כל מקרה,
אגיד לכם את האמת, על פי הלכה אני מסופק כי מותר לבוא לפה מחר. אני יודע למה? יתם לא פעם. כי זה צער להיפרד מכם. תישאר, תישאר. אבל יש מחויבות. אני הבאתי רבותיי ספרים למי שרוצה, מומלץ, יש לי נגיעה עונת לי, תראה שיקנו את הספרים שלי, ספרים לפה גם הרב מכיר. אני לא אמשיך חלילה להתאר, אני גם לצורך פרנסה וגם לצורככם, אני לא סתם אומר. מומלץ בכל בית, ספרי הלכות שבת וחגים, בסיעתא דשמיא, כמעט כל פרט שעולה בבית, תשובה, תוך חצי דקה. למה הרב היה שלח לי? יש. לקמודו. משה, משה, כן. אה, משה, לא ידעתי. מה אתם תמיד, אמרת בטח עוד איזה בבא נפל פה. אבל בסדר, אני תושב רואה תפילים, לא יודע, לך תדע. לא, הרב היה שלח לי. תקרא לך אחר כך, אבל בסדר. אני זוכר, זוכר את החמור. עכשיו נגמר בחינם, תוציאו כסף. מי שרוצה רבותיי, הלכות שבת, שני כרכים, 6,000 הלכות. הלכות חגים מראש השנה עד ראש השנה, כולל יום טוב חולמות לתעניות, בבית מומלץ, גם שולחן שבת. כל סעודה אתה קורא כמה הלכות, עם כל האקטואליה, כל המכשירים החדשים. פסח, חול המועד, הגברת גם כן, אין ראשי תמות, אין איני שם כלום. שפה קלה, מי שימצא, 5 דקות על השעון פה באוטו, ייקח מי שאין לו כסף, יתקשר אחרי החג, ייתן אשראי, שלכם פסח, כשר ושמח, ומחילה בשביל מורנו שהתקמנו. תודה רבה לכם, נהגתם לי מאוד, בעזרת השם נזכה כולנו לעלות לרגל, ויכולת להסבחים ולהפסחים, פסח, כשר ושמח.